כשאיה הולכת לבקר את סבתא שלה אחרי בית הספר, היא כל כך רעבה, שגם אם הייתה פוגשת בדרך זאב, היא לא הייתה שמה לב אליו. כי כשאיה רעבה, יש לה רק דבר אחד בראש. וקוראים לו פלאפל. בישראל יש דוכני פלאפל כמעט בכל רחוב. הפלאפל הומצא במצרים לפני 1500 שנה, ומשם הוא הגר לסוריה, לבנון, ואז הופ, הישר לישראל. כיום הפלאפל נחשב למאכל הלאומי שלנו. אז איך מכינים פלאפל? הפלאפל עשוי מגרגירים של חומוס. אפשר לקרוא לזה... טעים? בזמן שטוחנים את החומוס טוב טוב, מוסיפים לעיסה כוסברה, פטרוזיליה ועוד כל מיני תבלינים ועזבי טיבול. ויש מרכיב סודי שעובר במשפחה מדור לדור. אחרי שהעיסה מוכנה, עושים ממנה כדורי פלאפל קטנים בעזרת מכשיר מיוחד, ולאחר מכן זורקים את כדורי הפלאפל לתוך שמן עמוק ורותח. כשמסיימים להכין את כדורי הפלאפל, מכניסים אותם לפיטה. זהו, הגיע הזמן להתחיל לאכול. לא לפני שנוסיף לפיטה, כרוב כבוש, מלפפונים חמוצים, סלט ירקות, סלט כרובית, סלט גזר, סלט צלק. ואם אתם ממש אמיצים, אפשר להוסיף גם סחוג. אתם יכולים לקרוא לו... חריף? פלאפל אפשר לאכול בכמה דרכים. יש מי שאוכלים בעמידה, יש מי שאוכלים בהליכה, ויש, כן, תתפלו, אבל יש מי שממש מתיישבים ליד השולחן, כאילו עוד רגע יופיע מלצר ויציע להם לטעום מיין הבית. חוק אכילת הפלאפל קובע שאם הטחינה לא טפטפה, סימן שלא אכלת את המנה. ולכן, אין ברירה אלא ללכלך את החולצה. כמובן שלא צריך להגזים ולדחוף יותר מדי, כי אז עלול להישפך. למרות שאין חשש, תמיד יהיו חברים שישמחו להצטרף לחגיגה. מיהו! אז אם אתם רעבים, אנחנו ממליצים לגשת מיד לדוכן הפלאפל הקרוב ולהתחיל ללוקלק את האצבעות. והי, היי, אל תשכחו למסור דש לאיה!